שלום, שמי יואב קיש, ואני שר החינוך של מדינת ישראל. מפה אני רוצה לחזק את ועד הצדקה ומתחברים על הפעילות הכל כך חשובה למען החיילים ולמען העורף. ואתם אלה שרואים את הסרטון, גם אתם יכולים לעזור. תעזרו להם לעזור ללוחמים שלנו שנלחמים עכשיו בעזה ובצפון, ולמדינת ישראל ולעורף שנמצאים ברגע לא פשוט. אנחנו ביחד, אנחנו חזקים, אנחנו גם ננצח. עם ישראל חי.